אנחנו עכשיו בשיעור 5, פתרונות למבחן, ובואו נמשיך. תעקבו אחרי הצבע הירוק. שאלה 18, עקיפו את המספר שאפשר לשבץ במקום הריק. יש לנו פה איזשהו מספר במקום הריק, שהוא יהיה גדול מ-0.11, והוא יהיה קטן מ-0.24. אז בואו נראה מה יש לנו פה, 11 חלקי 100. 11 חלקי 100 אנחנו יכולים לכתוב אותו כ-0.11. חמישית. זה 1 לחלק ל-5, זה 5 נכנס ב-1, 0 פעמים, נוסיף לו 0, 5 נכנס ב-10 פעמיים, אז זה 0.2, 1 לחלק ל-10, אנחנו יודעים כבר שזה 0.1, ו-1 לחלק ל-4, בואו נעשה את זה ביחד, 1 לחלק ל-4 זה 0.10, זה 2, 4, 2 כפול 4 זה 8, 10 פחות 8 זה 2, 4 נכנס ב-20, 5. 5 כפול 4 זה 20, ולא נשארת שארית. אז רבע זה 0.25. אז אנחנו צריכים לכתוב פה, בתוך המשבצת המלבן הזה שעשיתי עכשיו, מספר שהוא יותר קטן מ-0.24, אז 25 לא יותר קטן ממנו, והוא יותר גדול מ-0.11. אז יש לי פה בדיוק 0.11, אז זה לא יהיה זה. זה יהיה או 0.2 או 0.1. 0.1 לא יותר גדול מ-0.11, ולכן נשאר לי 0.2, שזו התשובה שלי. כן? זאת התשובה. עקיפו את המספר, זה המספר. ונמשיך הלאה לשאלה הבאה. פיתרו את התרגילים. בואו נראה, ניקח צבע. זהו. פיתרו. מה אנחנו צריכים לפתוח עכשיו? 7.3 ועוד 12. בואו נעשה את זה בטור או במאונח ועוד 7.3. אני תמיד שמה לי את המספר הגדול למעלה ואת המספר הקטן מתחתיו. ככה יותר נוח לי וזה לא משנה. חוק החילוף אומר שאנחנו יכולים להחליף ביניהם. זה אותו דבר, 2 ועוד 3, אותו דבר הוא שווה ל-3 ועוד 2. זה לא משנה איפה שמים אותו. 4 ועוד 0 זה 4, 8 ועוד 3, 11, זוכרים 1, 7 ועוד 2 זה 9, ועוד 1 זה 10, זוכרים 1, וזה 2, 20.14, זאת התשובה, תשובה, ונעבור הלאה לשאלה הבאה, שאלה 20, מה מבקשים? לחבר 3 ו-4 חמישיות ועוד רבע, אז רגע, ניקח את צבע ירוק. אז 3 ו-4 חמישיות, ויש לנו פה רבע. אז יש שתי דרכים לפתור את זה, אנחנו נפתור את זה בדרך אחת. 3, אני מפרקת את זה ל-3 ועוד 4 חמישיות, ועוד רבע. וזה יהיה שווה ל-3 ועוד 4 חמישיות. אני יודעת שבין 5 ל-4, אתם רואים פה המכנים, זה 5 ו-4, אז זה צריך להיות 20. אז את החמש הזה, אני אקח צבע אחר, זה יהיה יותר ברור, אני אכפיל ב-4 ואני אקבל 20, ואת הרבע, אני עכשיו אקח את הצבע הזה, אני אכפיל ב-5 ויהיה לי מכנה משותף. 4 כפול 4 זה 16, 1 כפול 5 זה 5, 4 כפול 5 זה 20, וגם 5 כפול 4 זה 20. הייתי צריכה למצוא מכנה משותף. אז מצאתי, זה שווה ל-3, לא לשכוח את ה-3, ועוד 16 ועוד 5 חלקי 20, זה שווה ל-3, ועוד 1, ועוד, סליחה, ועוד 21 חלקי 20, זה שווה, 21 חלקי 20 ועוד 3, ואני יודעת ש-20 חלקי 20 זה 1, ועוד 1 חלקי 20, זה שווה ל-3 ועוד 1 ועוד 1 חלקי 20. שווה, 3 ועוד 1 זה 4 ו-1 חלקי 20, זאת התשובה שלנו. ויכולנו לעשות את זה גם בדרך אחרת, אבל לא נלאה אתכם, נעבור הלאה. שאלה 21, פיתרו. מה אנחנו עושים פה? לוקחים צבע. 1 ו-2 שליש כפול 1 ו-4 חמישיות. אז אני אהפוך את זה ממספר מעורב לשבר מדומה.
אז 3 כפול 1 ועוד 2 חלקי 3 כפול 5 כפול 1 ועוד 4 חלקי 5 שווה 3 כפול 1 זה 3, 5 כפול 1 זה 5, 3 ועוד 2 זה 5 חלקי 3 כפול 5 ועוד 4 זה 9 חלקי 5. ועכשיו אני רואה שיש לי פה 5, במונה יש לי 5 ובמכנה יש לי 5, אז אני אקח את כל השבר הזה ואני אחלק ל-5 במונה ואני אחלק ל-5 במכנה, וזה לא ישנה את השבר. ועכשיו 5 לחלק ל-5 זה 1 כפול 9 חלקי 3, כן? כפול 1. 5 לחלק ל-5 גם פה זה 1. זה שווה ל-9 חלקי 3. כמה זה 9 חלקי 3? אם אני מחלקת את המונה ואת המכנה ב-3, 9 לחלק ל-3 זה 3, ו-3 לחלק ל-3 זה 1. והתשובה שלי זה 3, 3 שלמים. והסתיים לנו השיעור. נעבור לשיעור הבא.